שלום לכולם, אני רוצה היום לעבור על השימוש הנוסף שאני רואה אותו כיותר משמעותי באינטרפייס, מעבר לכך שאני מגדיר איזה אינטרפייס ואז מישהו יורש את הפונקציות שלו, יותר במשמעות של pointer ל-functions ו-pointer ל-API, ככה שאני בעצם מלבד העובדה שאני בונה איזה API, נניח הג'ויסטיק שלי שחושף פונקציות ל-start ו-close וכדומה, אני רוצה לתת למישהו אינטרפייס אליי, ואז להודיע לו כל מיני הודעות תוך כדי עבודה. למשל, אחד ההודעות שאני רוצה להודיע זה על ה-send XY וכדומה. זאת אומרת, אני שולח לו את ה-XY של הג'ויסטיק תוך כדי. אז אני פותח טרד פנימי אצלי ב-API שלי. מי שמשתמש בג'ויסטיק API שלי, אז הוא מגדיר אובייקט מסוג ג'ויסטיק, עושה לו new, הוא כאן שם את האינטרפייס, מגדיר את השתי פונקציות למטה, נותן לו את הדיס, אוקיי? כאשר בעצם iJoystick אנחנו נותנים לו כאן, עכשיו אפשר כמובן לא להעביר את זה, אוקיי? זאת אומרת, אם אני מעביר את זה, אז אני אקבל אימפלמנטציה, ואז יש לי כאן את ה-JoyClose ואת ה-SendXY. עכשיו, כשאני אריץ את האפליקציה ואני אעשה... אוקיי, עשיתי את הסטארט ישר שאפליקציה רצה, אני רואה שהמספרים מגיעים אליי, ואז כשאני סוגר, אני גם דואג לכך שאני קורא לקלוז, קלוז מה שהוא עושה הוא סוגר את הטרד ומחכה שהטרד יסתיים, ואז בעצם אני נתתי למישהו את ה-iJoystick שלי, ואז הוא יכול להשתמש בו. עכשיו, כמה אלמנטים קטנים לגבי begin invoke, אם הייתי משתמש ב-control check illegal שווה false, אז יכולתי גם לעשות את זה, זה גם היה עובד, אבל בעיקרון זה לא הדרך הנכונה, לרוב המקרים זה יעבוד, יש מקרים שזה לא יעבוד, בעיקר מתי שמשתמשים ב-enabled או ב-visible, ששם הרבה פעמים זה לא עובד. איך יודעים שזה לא עובד, אגב, הרבה פעמים, שיש לך בעיה כזאת שהשתמשת ב-check control ולא ב-begin invoke, זה שהרבה פעמים שמלמחים את האפליקציה ובאים להגדיל אותה, אוקיי, היא לא תחזור חזרה, ועד יודעים שיש בעיה עם check for illegal cross, תראית שווה false, זאת אומרת, יכול להשתמש בזה לפעמים ככה בשביל הכיף, אבל באפליקציה אמיתית מומלץ לא להשתמש בזה. עוד משהו שחשוב זה לסגור את הטרד לפני שאנחנו יוצאים, והסיבה היא שאם נעשה את זה ונסגור את האפליקציה, אז טוב, הוא גם יגיד לנו שזה קיים, בוא נגיד שלא התפסנו רגע, אני רוצה רגע להראות לכם משהו, ואז אני סוגר ואני רואה, אופס, אפליקציה לא נסגרה לי, אוקיי? זאת אומרת, אפילו שסגרתי את CTX היא לא נסגרה. היא לא נסגרה מכיוון שלא סגרתי את הטרד, עכשיו אם הייתי מריץ, הייתי מריץ את זה כאן, הייתי סוגר, זה עוד יותר גרוע, כי אז האפליקציה הייתה נשארת לי בקרד ג'ויסטיק, טוב, היא לא נשארה, והייתה אמורה להישאר, אני לא יודע למה במקרה הזה היא לא נשארה, הייתה אמורה להישאר בזיכרון, אבל לפחות רואים את זה כאן, סליחה, טעות של... לא, רגע. סטארט. אוקיי, ואז הוא אומר, השם שלו, זה לא שם הנכון שחיפשתי, בוא נראה מה השם שלו, כי עצרתי את זה מקודם, Windows Form Application 2, רגע. אז בואו נחפש אותו רגע,
Windows Phone, הוא כן נשאר בזיכרון, אתם רואים, וגם השם שלו היה, למה? כי בעצם שיניתי לו את השם, זה ששיניתי כאן זה לא מספיק, אני צריך לשנות את זה כאן, כדי שהשם שלו יופיע שהוא רץ. אז כמו שאתם רואים, הוא באמת נשאר בזיכרון, וזה חייבים לסגור את הטרי לפני שיוצאים. ווינדוס עוד לא נסגר. טוב, עכשיו הוא נסגר, וגם אני יכול לקמפל, ואז למדנו כמה דברים שהסגירה היא חשובה, אחרי זה עושה לנו גם בעיות שראינו, גם בוויז'ואל, גם בפרוססס, עוד משהו, ראינו את ה-illegal false וההבדל ביניהם עם זה שאנחנו מעדיפים לעשות את זה בצורה הנכונה ולא ב-workaround הזה, וזהו לכאן, עוד משהו. כן, יש פה גם את ההפרדה, נכון? הפרדה של ג'ויסטיק הוא קלאס לייברי, בסדר? ג'ויסטיק הוא קלאס לייברי, והוא כרפרנס לפרויקט שלנו, לג'ויסטיק אפליקיישן, אז גם הפרדת הרשויות הזאת היא מאוד מאוד טובה מבחינת התכנון. יש עוד אפשרויות להעביר, באמצעות דלגייט להעביר אחורה, פוינטר לפונקשן וכדומה, אבל האינטרפייס זו הדרך נהדרת להשתמש. יש עוד משהו שאפשר לעשות באינטרפייס, אם אנחנו ככה רגע לפני שאנחנו מסיימים, אני יכול להעביר גם את האינטרפייס לעוד מחלקות אחרות, כדי שהם יוכלו לקרוא לי אחורה. שוב פעם, אני מעביר בעצם את הפוינטר, הפוינטר שלי למישהו אחר, ועד הוא יכול לקרוא לי. זהו, עד כאן בינתיים, אז מקווה שנהנתם, ביי ביי. ותרשמו לערוץ, אם אתם רוצים.